אין לי רקע בספורט, בכללי. עשיתי לתקופות חדר כושר, TRX וכאלו, אבל אף פעם לא הצלחתי באמת להתמיד. ותמיד נורא רציתי לרוץ. תמיד נורא קינאתי באנשים שרצים, שרצים לא עכשיו מרתוניסטים שרצים בטירוף, אבל כאלו שמצליחים להחזיק קפיצה של חצי שעה, 40 דקות. ואני זוכרת שבאימון השלישי או הרביעי רצנו בגשם, זה היה מטורף, וכאילו קיללתי בזמן הריצה, אבל אחרי זה זה היה מדהים, כאילו, לא הפסקתי לספר לכולם, אתם לא מאמינים, רצתי בגשם, חצי שעה, זה כאילו היה הרגשה מטורפת. תחושת אדרנלין מטורפת, כאילו, עוד שעוד הלכה איתי באותו יום, וגאווה שוואו, רצתי. פעם זה משהו שהיה נראה לי מפחיד וגדול, ורק אנשים רציניים עושים, וזה לא קשור אליי בשום צורה, אני אעשה את ההליכה הזקנה שלי בשקט, והיום אני לא מפחדת מריצה. צביקה גרם לנו להרגיש שזה אפשרי. גם למישהי שזה לא דיבר אליה אף פעם ולא האמינה שהיא יכולה. אני שירן, ואם אני הצלחתי לרוץ 5 קילומטר, אני בטוחה שכל אחת יכולה.